שלום לחוקר השבויים, דוקטור ראובן ברקו, מומחה לאסלאם רדיקלי וגם בעלה של דוקטור חברת הכנסת ענת ברקו. שלום ראובן. שלום לך, שלום לצופים. מי הגה, מי כתב, מי ביים? הוגת הרעיון היא הדוברת של ענת סופי. מי שאחראי על הבימוי ועל התסריט זו ביתי הבכורה צליל. אוקיי. ואנחנו, ענת ואני, שחקנים זוטרים על במה שהיא כל כך חשובה, במת המציאות. תגיד, כל פעם שליכודניקים רוצים קולות, הם צריכים לעשות סיבוב על הערבים? זה מה שקורה. לא, אני חושב שענת מביאה איתה קבלות בתחום הספציפי הזה, ולכן היתרון היחסי שלה הוא דווקא בתחום הזה, לא בגלל שאנחנו מקוששים סוגיות של ערבים. אולי אני אפתח ואומר לך שכפי שאני מכיר את ענת ואת עצמי, אין לנו שום דבר נגד ערבים, ההפך, אנחנו רואים בערבי ישראל חלק בלתי נפרד מהחברה הישראלית, אבל בהחלט אפשר לסמן את המסיתים, את המחרחרים, את המחבלים והטרוריסטים כמטרות היעד לפעילות הסיכול, ואני חושב שענת היא מגלמת בניסיון שלה הן כקצינה בכירה בצה"ל והן כחוקרת של הנושא הזה בדוקטורט שלה והן כשליחה בינלאומית לישראל, הן כפרופסור וכמסבירה של ישראל על במות בינלאומיות, היא בהחלט יכולה להביא כרטיס כניסה שמקורו בחדר חקירות די דומה כשהיא ישבה עם השייח אחמד יאסין והפיקה את שני הספרים שלה, לא רק איתו, עם מחבלים אחרים, והפיקה תובנות שמכשירות אותה בהחלט לטפל בנישה הספציפית הזאת בבואה לשרת את מדינת ישראל בכנסת, נישת הביטחון. אז את תגיד, איפה נפגשתם? בחדרי חקירות? ביחידה לחקירת שבויים? איך התחיל הרומן הזה? יש רימנת, התחיל כאשר שנינו היינו קצינים בצהל, אני הייתי אז סגן אלוף, היא הייתה רב סרן, והלכנו יחד לקורס פיקוד ומטה בצהל, ושם הכרנו. תגיד, אז זה היה מותר? אני כבר לא זוכר את הימים ההם. אני חושב שאפילו אם תיתן לי לנסות ולהעיז ולומר, שאפילו זה, היום זה מותר, ובלבד שלא יהיו יחסי מרות בין קצינים באותו צבא מפואר, שלדעתי מיטב הזיווגים והשידוכים התבצעו בצבא הישראלי. אתה אמרת, התיאותי, והיא אמרה, וואלה. די דומה, אם היית יודע באיזה מעמד באמת הצעתי את הנישואין, היית מתפלא, וגם הצופים. אני הפתעתי אותה בטקס הסיום של פום, הבאתי אותה לבמה בדרכי מיומה, והצעתי לה נישואין מול כל בכירי צה"ל באותו מעמד. זה גבר. והיא הסכימה, כן. דרך אם לא היית מסכימה. תגיד, ראובן, לענת היה קל בפעם הקודמת, כי בנימין נתניהו בעצם הצניח אותה לרשימה, הייתה במקום המשוריין. זה לא יקרה הפעם, היא צריכה להתמודד כמו כולם, וספק אם נתניהו יעזור לה, כי יש לו רק שריון אחד, שלך תדע לאן ילך. זה לא פשוט, נכון? היא לא מוברגת במפלגה כמו כל החבר'ה שגדלו שם. בוא נטפל בשאלה החכמה שלך בשני אספקטים. מה שהיה פעם, זה היה שנתניהו בעצם התוודע לפעילות שלה, הזו שתיארתי קודם באריכות. אוקיי, שריין אותה. ואני מניח שזה מה שהביא אותו לבחור בה, כדי להעמיד אותה בשפיץ של הרשימה. היא הייתה ממוקמת במקום מאוד מאוד חזק. מה הפעם? הפעם הזו היא קשרה ומצאה לבבות. אני ראיתי את החיבה שרוכשים לאנשי הליכוד גם בלאומיאדה שהייתה באילת. אני יודע שענת רכשה מקום ראוי בלבבות בוחרי הליכוד, הנה, ואני משוכנע שגם בליבות בוחרי כלל הבוחרים בארץ ישראל. אחל לה, גם לה, בהצלחה בפריימריז לליכוד, דוקטור ראובן ברקו.